ברוך אתה אדוני אלוהינו מלך העולם שהכל ברא לכבודו. אמן. ברכה שלישית, נווה, אחות החתן מכובדת. ברוך אתה אדוני אלוהינו מלך העולם יוצר האדם. אמן. ולברכה הרביעית, את שרון, אחות הכלה. בבקשה. ברוך אתה אדוני אלוהינו מלך העולם אשר יצר את האדם בצלמו בצלם דמות תבניתו והתקין לו ממנו בניין עדי עד. ברוך אתה אדוני יוצר האדם. אמן. ברכה חמישית, סתיו, האח של החתן. סוס תסוס ותגדל להכרה בקיבוץ בניה לתוכה בשמחה. ברוך אתה אדוני משמח ציון בבניה. אמן. והברכה השישית, ינאי, אח החתן, גם הוא מקבל את הכוס מאביו את נוסח הברכה. שמח תשמח רעים אהובים, כשמחך יצירך בגן עדן עם קדם. ברוך אתה אדוני משמח חתן וכלה. אמן. אז 6 הברכות, ולברכה השביעית והאחרונה אני רוצה להזמין את כולם להצטרף אליי לשירה. ברוך אתה אדוני אלוהינו מלך העולם אשר ברא ששון ושמחה חתן וכלה אשר ברא ששון ושמחה חתן וכלה גילה רינה ביצה וחדווה אהבה ואחווה ושלום ורפוא מהרה אדוני אלוהים שמע בהרי יהודה ובחוצות ירושלים כל ששון וכל שמחה וכל חתן וכל כלה כל ששון וכל שמחה כל חתן וכל כלה כל ניצלות חתנים מחופתם ונערים ממשתה נגינתם. ברוך אתה אדוני משמח חתן עם הכלה. שתה חתן ותן גם לאשתך לשתות. אז זהו, עכשיו זה רשמי וזה פורמלי, ואני רוצה להזמין גם את ההורים והאחים וכל המברכים לחלוק עכשיו מהכוס הברכה הזאת. בבקשה, הורי החתן. זהו, הורי הכלה, בבקשה. ותעבירו גם לאחים ולאחיות, לכל מי שאמר פה עכשיו ברכה, והשתייה המשותפת של שתי המשפחות שעומדות עכשיו מתחת לחופה, מתוך כוס 7 הברכות, מסמלת את העובדה שהמשפחות הללו עכשיו הופכות להיות למשפחה אחת גדולה ומורחבת ומאושרת. ולכן אני רוצה לאחל ולברך את ההורים ואת האחים שתזכו גם בעזרתם של אורי ואדם גם להגדיל ולהרחיב את המשפחה הזאת עוד ועוד. אבל כל דבר בזמנו, בלי לחץ, אתם תקבעו את העיתוי המתאים לכם. אז אנחנו עכשיו מגיעים לשיאו ולסיומו של הטקס הזה.
אנחנו חותמים על פי המסורת היהודית את טקס החופה בשבירת כוס. שבירת הכוס אמורה לסמל זכר לחורבן. תודה לאל, אנחנו את הטקס הזה מקיימים במדינת ישראל ריבונית ועצמאית שירושלים היא בירתה, ויחד עם זאת זוכרים שעדיין לא הכל שלום ובנוי. עדיין יש הרבה שברים שזקוקים לתיקון והרבה קרעים שזקוקים לאיחוי. עדיין אין לנו שלום בעיר השלום שאותה אנחנו מעלים על ראש שמחתנו. לכן אני רוצה לברך ולאחל לכם לאוהבי אדם שתזכו בחייכם המשותפים לשלום. קודם כל לשלום בית, לשלום ביניכם, ומי ייתן ומהשלום והאהבה שתשרור ביניכם תזכו גם להקרין שלום לסביבתכם הקרובה והרחוקה, כך שיהיה לנו באמת שלום על ישראל, שלום על העולם כולו, שלום על ירושלים עיר השלום. ולפני שאדם ישבור את הכוס, אתה תאמר אחריי את הפסוק: אם אשכחך ירושלים, תשכח ימיני, תדבק לשוני לחכי, אם לא אזכרכי, אם לא אעלה את ירושלים על ראש שמחתי.